אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, אומר הזוהר הקדוש, זה ראש השנה. שכולם ניצבים לדין, למשפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך. מי לא נפקד כי היום הזה? ניצבים לדין. ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, כל איש ישראל, אין פה, כולם. חוטב עץ אחד שואב ממך לאהובך בברית השם אלוקיך. יום הדין הגדול והנורא, יום בו חותכים בשמיים את הדין ופוסקים לשנה שלמה. מה יעבור על הכלל ועל הפרט? על הקטנים ועל הגדולים, על הנשים ועל הגברים, ועל המדינות בו יאמר. איזו לחרב בר מינן, איזו לשלום, איזו לרעב, איזו לשבע. הכל, ובריות בו יפקדון. מי לא נפקד כהיום הזה? כולם. כולם כבקרת רועי עדרו. הקדוש ברוך הוא מעביר את כולם תחת השבט. וכל אחד ואחד עומד לדין על כל מה שעשה כל השנה כולה. אם יסתר איש במסתרים ואני לא הראינו נאום השם, התחבאת, אי אפשר להתחבות מהבורא, בחדרים ובחדרי חדרים, במרתפים, מרתפי מרתפים, אי אפשר להתחבות ממנו. ויש למעלה בשמיים את אותו פנקס שאתה חתמת עליו במשך כל השנה כולה, וביד כל האדם יחתום, אומר זוהר הקדוש, שכל לילה שהנשמה של האדם שהוא יושן עולה למעלה, היא חותמת על אותו דף של אותו יום, על מה עשתה כל היום כולו. ראש השנה לוקחים את כל הדף הזה, את כל הפנקס הזה של שנה שלמה, ורואים מה עשה אותו אדם, ודנים אותו על פי מעשה. אשרי אותו אדם שיקנה לעצמו עורכי דין טובים. אבל בשמיים אין עורכי דין, אין דבר כזה. מה זה עורכי דין? עשה מצווה אחת, קנה לו פרקליט אחד, זה הפרקליטים. קנה לעצמו מלמדי סנגוריה וזכות. עשה צדקה, עשה חסד, למד תורה, התפלל, שמר על המצוות, שמר את השבת, שמר דרת משפחה, שמר כל דבר ועניין שבתורה, כל דבר קטן וגדול זה זכות. זה מצטרף על המשקל.